תל אביב, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן, השם יברך אתכם, שכל אשר תעשו בחיים תצליחו, אמן ואמן. קהל קדוש, לאחרונה, ואני תמיד משתדל לגעת בנושאים אקטואליים, ענייניים שקשורים לשעה, להלך רוח, למה שאני מרבה לשמוע רע שקורה, ולמגר את התופעה הרע. אני יודע, אני מודע, אני לא באתי לשנות את העולם, אני לא יכול לשנות את העולם, אני צריך קודם כל לשנות את עצמי, ואם אני שומע כמה אנשים נופלים בדבר הזה, ואני יכול להציל אותם, לכן יש לי את השיעורים שלי, שאני יכול להעביר מסר חד וברור, איך ניצלים מרע, ועושים יותר טוב. איך לא נופלים לתאומות הרעים והקשים, ועושים הרבה יותר טוב, ומקלים על אנשים טובים ועל עצמנו בחיים. על מה אני מדבר? לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אנשים היום פשוט לא רוצים לחיות בשלווה ושלום. לא רוצים לחיות בנחת רוח. היום אנשים לצערי פשוט מחפשים מלחמות, כאילו חסר לנו מלחמות. והמלחמות הקשות ביותר הן דווקא לא המלחמות עם נסראללה ואז, הן קשות. הם הורגים, נכון, הם הורגים. הם הרגו בשביעי לעשירי 1,500 איש, ועוד לקחו מאיתנו 250 חיילים וגם פצעו הרבה חיילים בדרך. הם הורגים. הם עושים רע. אבל יש מלחמות שהן יותר קשות מהמלחמה עם עזה ונסראללה. הן מלחמות בתוך הבית. הן מלחמות בתוך הבית של האדם. הן מלחמות בין השותפים, בין האחים, בין ההורים, בין הורים וילדים, בין הילדים עצמם. והיום את השיעור הזה הכנתי כדי שאולי מישהו יתפכח, יבין, ישכיל, אם יש לו סיטואציה כזו, שפשוט לא יהיה חלק מהסיטואציה הזו. אומרת התורה הקדושה, אומרת התורה היקרה שלנו, מספרת על רבי בנאה, היה צדיק שקראו לו רבי בנאה, הוא קבור ממש רגע לפני שמגיעים למירון מהצד הצפוני, יש מערות שם ויש שם מערה ואת אחד המקומות היותר יפים שבטבע, שעוברים את רבי טרפון מצפון למירון, שבאים מרבי יהודה בר אילאי לכיוון מירון, אז עוברים בדרך, יש בצד ימין את הציון של רבי בנאה, קודש קודשים. ובואו תשמעו גמרא שסיפרתי אותה כמה פעמים בחיים שלי, והיא באמת באמת נוגעת לשיעור שלנו היום. אומרת הגמרא, היה אדם אחד שבא לפתח ביתו, ורגע לפני שנכנס לביתו, היה דלת ביתו פתוחה. הדלת של הבית נשארה פתוחה. ושמע את אשתו מתרעמת, כועסת ומחנכת בלא דרך את, את הילדה שלה. הוא שמע את אמא של הילדים שלו, כאילו את אשתו, צועקת על הבת שלה, לא ככה לימדתי אותך, לא ככה עושים, מה, מו, מי. אומרת הגמרא, נעצר בפתח הבית ואינו נכנס, ושמע איזה מוסר מעבירה אשתו לבנותיה. אני רוצה לשמוע מה היא אומרת לבת שלי. לא רוצה להפריע להם. מצד שני גם רוצה לדעת על מה היא מדברת איתה. בוא נראה על מה מדובר. אומרת הגמרא, ונדעם האדם למשמע אוזניו. הוא שמע דברים שהוא לא חלם בחיים. מה הוא שמע? שאמרה האמא לביתה, ולא כך הדבר, לא ככה כמו שאת עושה זה נכון. אלא כמוני תעשי. תעשי כמו שאני עכשיו אומרת לך. זה מה שהוא שומע. אם ביתי את, אם את הבת שלי, ורוצה חיים כמו אמך, שמכל בכל, שמהכל יהיה לך, תעשי כמוני. תלמדי ממני, מה חסר לי? אמרה לה אבל, אמרה לה אין אבל, לא על חטאך אני כועסת, אלא על הדרך שבה פעלת אני כועסת.
אומרת הגמרא, מה היה החטא של הבת? הבת, יש שמועה עליה שהיא בוגדת בבעלה. יש שמועה על הבת שהיא הולכת ועושה מעשים שאסורים לעשות. ואמרה לה האמא, לא על חטך, לא על החטא שלך אני כועסת, אלא על הדרך שבה עשית. אומרת לה, אני לא כועסת עלייך שאת בוגדת. אני כועסת עלייך על הדרך. הוא עומד בחוץ ושומע את אשתו, אמא לכמעט 10, אם לא יותר ילדים שלו, אומרת לבת שלה, אני לא כועסת שאת בוגדת. אני כועסת על הדרך. אומרת לה, אבל אמא, על מה? איזה דרך? אומרת לה, ראי את אמך, ראי את אמך, תראי אותי. ומה את? שאיני יודעת, מה את? מה את מבינה שאני בעצמי לא יודעת? שמתוך כל ילדיי מביך, רק אחד ממנו. גמרא. האמא אומרת לבת, בסדר? עצבנית עליה, כועסת עליה, ולא כועסת על החטא, היא כועסת על הדרך. מה היא אומרת לה? אני לא עצבנית שאת בוגדת. אני עצבנית שאחרים הגיעו לזה שהם יודעים מזה. אני בעצמי עושה את זה כל החיים לאבא שלך. ואפילו אתם הילדים, איני יודעת מי שלא באמת, אולי אחד. האבא שומע את זה מחוץ לדלת. ממשיכה ואומרת, אומרת הגמרא. ואומרת לה, עשי כן, תעשי כמו שאת עושה. רק סתמי את פך, את פיך, סתמי את הפה שלך, ותעשי דברים בשקט וחוכמה. שמה תראי, לא ידברו עלייך. תראי אותי, מי מדבר עליי? שנים על גבי שנים אני חוגגת. הולכת לפלאקם, כאילו לפליקים. כיף לי. פעם איתו, פעם איתו, פעם איתם, פעם עם כולם. מה רע לי אמא שלך? הולכת למיוז, נשרף לי הפיוז. מה אני לא עושה? מישהו שמע עליי פעם מילה רעה? חיים של אמא? יש שם אמהות בדור שלנו, אומרות לבנות שלהם, צריך לשחק בגברים. גברים זה עם שצריך לשחק בהם. ככה. ככה עושים לגבי, לשחק בהם. ככה זה. יש כאלה אמהות, למדו את הבנות שלהם. שחקי בלב של הגברים. אל תמסרי את הלב, אני מכיר גברים. יש לי ילדה שאחרי 32 שנות רשעות שהיא הייתה רשעית גדולה, אין מכה שהיא לא קיבלה, אמרה לי, אמא שלי חינכה אותי, ואמרה לי, גברים זה עם שצריך לשחק בו. אם לא, הם ישחקו בך. ככה חינכה אותה. אומרת הבת לי, אמא, אני אעשה כן. מה שאת אומרת עכשיו, את צודקת, ככה אני אעשה, אני אעשה בשקט. שמע אבא שהבת שלו מסכימה לאמא שאני אעשה כמוך, ובאותו רגע אומרת הגמרא, לקח את רגליו ועזב את פתח ביתו. האבא עשה פרסה ועזב את הבית, לא נכנס. כאילו האמא לא יודעת שהוא שמע את זה, הילדים לא שומעים שהוא שמע את זה, הוא פשוט עזב. אומרת הגמרא שכתוב, לב שבור, לב נשבר ונדכה. מדובר על אותו איש שהיה ליבו שבור ומדוכדך ועצוב, כשגילהו את האמת של חייו, שכל שנות חייו שחי עם אותה אישה, הייתה עושה בו מעשים כאלה, שאוי ואבוי לנו ואוי ואבוי למי ששומע אותם. לאן פנה מיד, אומרת הגמרא, לרבי בנאה. כך אומרת הגמרא, הגיע לבית מדרשו של רבי בנאה הקדוש. נכנס שבור לב, דומע בעיניים ואמר לו, רבנו, רבנו, חזקני, הצילני ממשמע אוזניי, שמה ששמעתי, אמר לו, אני, תציל אותי מה ששמעתי, אני שמעתי דברים עזועים, תרחם עליי, תגיד לי מה עושים. אמר לו, בני שב, מה שמעת? ואת כל מה שעכשיו שמעתם, זה מה שהוא סיפר אחד על אחד לרבי בנאה. אמר לו, תראה, זקן אתה, תשוש אתה, מבוגר אתה, התחיל לדבר איתו על ההלכה, מה מותר, מה אסור, איך עושים, לא עושים. אמר לו רבנו, לא על כן באתי. אני לא בא לשאול אותך, מותר להישאר איתה, לא מותר להישאר איתה. זה לא שאלה שלי, רבנו. אומר לו, כל ימי עמלתי על כספי.
כל ימי עבדתי על מחייתי, כל החיים אני עובד כמו חמור, עובד ביושר, עובד ואוסף ואוגר ואוסף והכל למה? למען ילדיי. ולמי אותיר את דמי? למי אני אשאיר את הכסף שלי? לממזרים אשר רעייתי הביאה מגברים לא אני. אני אשאיר את הכסף לאלה שהבא אשתי הביאה מאחרים. אומר לו, מה שאלת רבני? אמור לי יחדה למי להוריש. כל החיים עבדתי, גידלתי, ילדים לא שלי. זאת ילכה, אמרה לי, אני יוצא את הסופרשת חלה. יצא להפריש, השם יודע מה. במקום להתעסק עם מחלה. שתבח שמך לעד. צדיקה. אמר לו רבי בני, אהובי, אל תשבע, אל תשאל, שלא ישבר לי איתך. נמצא לזה פתרון. תבוא אליי, תיכנס אצלי, בעוד כמה ימים, אל תדאג. אמר לו, אני לא אחזיק מעמד ממה ששמעתי. שברה את ליבי. ישב וחשב רבי בן אהב ואמר לו, אכן ככה דברים, ככה נעשה. אמר לו, תראה. אני נותן לך עכשיו מכתב. במכתב הזה אתה תכתוב מה שאני אומר לך, תשב, כך עת תכתוב. ואנה ממך, את המכתב הזה תתיר לבניך לקרוא אותו רק שיהיה גילוי מצבה. מתי יש גילוי מצבה היום בימינו? 30 יום. אמר, זה אתה תכתוב במו ידיך, ואת זה ב-30 יום הם יפתחו. עכשיו את זה אני כותב ואתה תחתום. שאת זה הם יפתחו ביום הראשון. אמר לו, בסדר רבנו, שזה באתי אליך. למה יש רב בחיים? לתת עצה טובה. לא לשחק אותה יודע עתידות, מוטי. לא לשחק אותה רואה נסתרות, אלא להגיד לך, איך אמרנו שלשם דיברנו על זה? משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. למה ליהושע? כי יהושע הוא קיבל את כל התורה שלי. הוא קיבל את התורה שלי 120 שנה, אין יותר 120 שנה. ויהושע למי מסר אותו? לזקנים. כי הזקנים הכי קרובים ל-120. אחרי זה לנביאים. כולם לאן הולכים היום לקבל עצה מהרב? לנביאים, לאלה שרואים קדימה, מסירי כישופים, מסירי שומנים. כל המסירים. אומרת התורה, לא, אתה טועה, לך להסכנים, למבוגרים, לאלה שעברו חיים. הם יותר טובים אלה שרואים קדימה. למה ממה שהם ראו אחורה, הם יודעים מה בטוח אל תעשה. אמר לו, את זה הם פותחים ביום הראשון. את מה שאני כותב ואתה חותם. את מה שאתה כתבת, הם פותחים ביום ה-30. ואת מה ששנינו נכתוב, הם יפתחו בסוף השבעה. יש פה 3 מכתבים. יום הפטירה, יום השיבה, יום ה-30. ישבו שעות וכתבו, ויצא אותו איש מרבי בן אהה. הגיע רבי בן אהה לביתו, אמר לבני ביתו, איני חש בטוב, אך דעו לכם, ביום שאפטר מן העולם, הרב של המקום, הרב שלי הקדוש רבי בן אהה, הוא הממונה על כל העניינים שלי. הוא אחראי על כל מה שהולך לקרות אחרי. רבי בן אהה קדוש, מה? כולם יודעים את זה. מה הוא יגיד קדוש? אומרת הגמרא, לא עברו ימים ולילות ולא החזיק מעמד ליבו. הוא לא יכל להחזיק מעמד. ונפטר ופרחה נשמתו ונפטר לבית עולמו. הלך הבן אדם. אחד הדברים הכי קשים בעולם זה לגלות שבגדו בך. אחד הדברים שהכי קשה לקום מהם זה לגלות שבגדו בך. לזה אני אומר לאנשים 1,000 פעם. תעזוב, תלך, תעשה מה שאתה רוצה. אבל קודם כל תיפרד יפה ותלך. אל תישאר ותבגוד. אל תישאר ותעשה את זה. לא טוב לך, לך. אל תישאר ותבגוד. אל תעשה דברים כאלה.
אומרת הגמרא, כולם הלכו לרבי בנה, נפטר. רבנו, אבא אמר שהוא ייפטר, לבוא אליך. אמר להם, אבא נפטר, תחיל לבכות. אומרת הגמרא, רבי בנה היה קודש קודשים, רואה יהודי בו, יהודי הוא ידע את הסיפור שלו. בכה, בכה, לא הפסיק לבכות. אמר להם, זה המכתב שאבא השאיר לכם. במכתב היה כתוב, רבותיי בניי, בתום השיבה רבי בנאה, יחלק לכם את כל הירושה שלי, ושם הצבעה שלי. ורבי בנאה הוא זה שיחליט. אמרו לו, רבנו, אז מה עושים עכשיו שיבה? איך שיבה, יש קדישים, אבא, צוק לשמיים. כל השיבה רבי בנאה הגיע. כל השיבה. כל השיבה הוא יושב ומסתכל על הילדים וכולם עושים קדיש. כזה בוכים, כזה ככה. לאט לאט הוא ראה שהבכי נגמר. כמו שדרשנו, יום, יומיים בוכים, נגמר. נגמר השבוע, רבנו, נו מה? מה, איך אבא חילק את הכל? למי אבא נתן? למי מה שייך? אומר, לאבא היה הרבה נכסים. אבא עבד קשה כל החיים. נו אז, כמה למי? ראה שהם חמים לזה, אמר להם, אבא ישירות מכתב. זה המכתב של השיבה. פתחו את המכתב, בניי אהוביי, אני ורבי בנאה חתומים על המכתב הזה, בתום ה-30 בגילוי המצבה, רבי בנאה יגלה לכם מי יקבל כמה ומה. מה, נחכה עד ה-30 רבנו? אמר ככה אבא קבע. מה עושים ב-30 האלה בינתיים? מה שאבא רשם, תורה, מצוות, מה עושים? תעלו את הנשמה שלו. הגיע ה-30, גילוי מצבה, עולים בבוקר לבית העלמין לפני שמתגלחים. לפני שמסתפרים, לפני שחוזרים להיות ברד פיט, הולכים לבית העלמין. אומרת הגמרא, עלו לבית העלמין כל הילדים, 10 ילדים. ורבי בנה מביא לפי הסיכום עם אבא שני עדים כשלים. אמר להם, בואו חבריי, היום תגלו את מה שהוא אמר ורצה. בינינו, לבריאות. רבי בנאה ידע שכמה ילדים שלו באמת. זאת אומרת שכל היתר מה הם? ממזרים. רבי בנאה, מה ביקש מה אבא ביקש מרבי בנאה? לא רוצה לתת את רכושי ואת כל מה שעבדתי כל החיים לממזרים האלה. רק לבן שלי. שהוא ישב איתו, הוא אמר לו, מי זה הבן שלי? אמר לו, תשאיר לי, אני אגלה לך. אמר לו, בימי חייך, איני יכול לומר לך. אך במותך כן. היום יש רבנים שרואים דברים קדימה. הסוטים האלה שאונסים ילדות. רבי בנאה, הקדוש לא ידע קדימה. מה אמר לו? שנגיע ליום הזה. ואני אגיע ליום הזה. אני מבטיח לך שאני אגלה מי הבן שלך. אל תדאג. לממזרים אני לא אתן את הכסף. אומרת הגמרא, הגיעו הילדים לבית העלמין, גילוי מצבה. עושים משניות, עושים אותיות, שם אבא, בן בן של בן של בן, ובן בת, בת בן, ואת השם של הבן של הבן, וכולם אומרים לו, רבנו, תפוזנו, כמה? אבי אלוש, כפרה עליך, למי? How much? רבנו, נו, מה? אמר לו, זה המכתב של ה-30. אמר להם, אוי, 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 מה כתב אבא? אוי! אמרו לו, מה הוא כתב? אוי, מה אבא רוצה פה? אוי, לא, לא אני, אבא כתב. מה הוא כתב? אני אקריא לכם, כן רבנו, למי? אוי, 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 אוי. אני לא, איזה סיטואציה. מה קרה? אבא אמר שיקבל, לא, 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 אני לא יכול לדבר, אבא אמר לא להגיד, מה קרה? אבא אמר, רבנו, ביום ה-30 תן להם כף ומאדר, פטיש ויזמיל, תביא להם כלים. ומי שיוציא אותי מקברי, אתן לו את כל ממוני. כן, אומר, אבא ישאיר את זה רק לאחד. אמר האחד הזה, שיוציא את אבא מהקבר, יקבל את כל הממון והרכוש, והממון הוא ככה, בית, עסקים, תא, תו, תי, מיליונים, בנקים, כולם נגנבו.
אמרו לו, רבנו, איפה הפטישים? מהדר יש פה לכיסוי הקבר, אמר להם, אל דגו, הבאתי שני עדים, הביאו את כל הום סנטר לפה. הביא להם עגלה של פטישים ומה לא ופטשונים. וכל אחד, אמר לו, רבנו בנה, אל תקה, אל תקה. אמר לו, מה אל תקה? זה מה אבא אמר. אמר לו, חכה, שיהיה פייר, נתחיל כולם ביחד. מה, אחד יוצא לפני כולם, בסוף יגיע ראשון כי התחיל מוקדם. רגע, מה? אומרת הגמרא הקדושה, לקחו כולם את הכלים האלה, והתחילו במילה של רבנו בנאה, שתיים, שלוש, שגר, התחילו משגרים, מפרקים את קברו של האבא, מפרקים את המצבה, שוברים אותה, ומתחילים להוציא את החול. העמיד רבנו בנאה את שני הידים ואמר להם, אהוביי חבריי, יש כאלה אומרים תלמידים, לא משנה. אבל לא, הוא לא יקרא להם תלמידים, קרא להם חבריי. אמר להם חבריי, עדים אתם שכל הילדים מקים את קבר האבא למען הממון. אבל זה שיושב בוכה שם, לא. וזהו בנו. אומרת הגמרא, כולם יהפכו, כולם יליקו בקבר של אבא, שברו את המצבה, היו מוכנים להוציא את אבא מהקבר. היה אחד שישב בך, אמר, איך אני יכול להקות את אבא שלי? אמרה התורה, כל מה שהשאיר רבנו בנאה, השאיר לילד שלו וזה הילד שלו. כי ילד אמיתי לא יכול להפוך את הקבר של אבא שלו, לא יכול לצייר את אבא שלו, במיוחד שהוא בקבר. אבא נפטר, ואתה רוצה לקחת את הכסף של אבא בכל מחיר, אפילו בלהוציא את הגופה שלו מהקבר? אתה ממזר, אומרת הגמרא. מה זה ממזר? מומזר. אתה זר לבן אדם הזה. ממשיכה הגמרא ואומרת, ומפה למדים, שכל מי שמחבל ברצון אביו ועל ממונו שישיר נלחם באחיו, הרי הוא ממזר לאותו אבא. מה אבא רוצה בחיים? תגידו לי אתם. אבא מה רוצה בין הילדים? שלום, אחווה, רעות, שלווה, שיהיו ביחד, שישבו שבעה ביחד, שיאכלו ביחד, לא יאכלו אחד את השני. ובא ילד ואוכל את אח שלו בשביל כסף. ובא ילד והופך את כל המשפחה בשביל כסף. ואם אני לא אקבל ולא תיתנו לי ואני מעין מי. אומרת הגמרא, יא ממזר, גמרת את אבא שלך. אבא שלך עכשיו בקבר, לא צריך שתוציא אותו. הוא מתהפך גם ככה. הוא נשרף בקבר. אוי לאותם ילדים בגדר ממזרים, שעל קבר הוריהם נלחמים על ממונם אשר עבדו למענם כל חייהם. אוי לאותם ילדים. למה אני נוגע בזה? אתם יודעים? בתי משפט במדינת ישראל מלאים בעשרות אלפים, לא במאות, לא באלפים, עשרות אלפים של תביעות. עשרות אלפים של תביעות. בין אחים על ירושה וצבאות. זה לא בושה. זה לא בושה וחרפה. אבא כל החיים עבד, תרח, לא חי למעננו. ובאים כמה ילדים על מה שאבא אסף וקנה והשאיר, נלחמים, רבים, מסתכסכים, לא מדברים, קוראים בשמות, מכפישים, מעלים פוסטים, טובים. זה בני אדם? זה יהודים? זה שוברים את המצבה של אבא? זה מקים עם פטיש ויזמיל? אם לא מקים את הקבר של אבא? יש פה בחור שעכשיו ישב ליד תומר יצחק, אני לא אגיד את שמו. עכשיו הוא יצא, עם דמעות יצא. הוא קבר אבא לפני כמה חודשים.
אבא שלו אמר לאחותו, אני משאיר סכום של כסף בצד. שאף אחד לא ידע. אין לי הרבה. כבר לקחו לי הכל. בכסף הזה תעשו מה שאתם רוצים. כפרה עליו. לקח את הכסף, והלך, עשה בזה זיכוי רבים, ולקח שותפות בזה ספר תורה מוכן, ואמר, ספר תורה למען אבא שלי. אמר, אני בכסף של אבא שלי לא אתן לאף אחד לגעת. בכסף של אבא שלי אני אעשה רק למען אבא שלי. זה הכסף היחיד שהוא השאיר. זה הכסף היחיד שאני אתן לו ליהנות ממנו. אף אחד לא ייהנה ממנו. זה שישב לידך עכשיו, תומר יצחק. אתה יודע על מי מדבר. מה זה זה? איבדנו בושה? יש לי חצוף אחד שהוא אמר לי את זה, אמרתי לו שבחיים לא תתקרב לשיעורים. אל תתקרב לשיעורים שלי. אני ברוך השם, אני לא איזה אחד שאתה בוא תגיד, אני לא... אני יודע מה שמעתי עכשיו, אתה לשיעורים שלי יותר לא מגיע. שמעת עוד, לך תלך עליי, תגיד מה שאתה רוצה, לך. אל תבוא לשיעורים שלי. אתה אל תקרב אליי. לא הבנת אותי, אמרתי לו, הבנתי אותך טוב מאוד. אתה נוכל. אתה רמאי. אתה גזלן. ואני לא יודע מה עשה אבא שלך רע שהביא אותך לעולם. חצוף, מה אמר לי? אמר לי, אבא שלי נפטר, והשאיר לאחד האחים שלי יותר מאשר השאיר לי. בחיים אני לא אקרא עליו קדיש. אמר לי עכשיו, בן אדם, בן 48-7. אמר לי, אני כל החיים עשיתי לאבא שלי כבוד, לא פחות מפלוני שעשה לו. הוא ישאיר לו ככה ולי ככה, וואלה, אני... ואיך הוא אמר את זה גם, אני בן של אם אני אקרא עליו קדיש. אמרתי לו, אתה תקשיב טוב, אתה לא תקרב לשיעורים שלי. חצוף שכמוך. אתה מעריך את אבא שלך לפי כמה השאיר לך? אתה לא מתבייש? אח שלי סבי קראו על שם סבא שלי. סבא שלי קראו סבי. סבא שלי כל החיים אמר ש... הוא ייתן ויוריש את הבית ואת כל הממון שלו, כל מה שיש לו לשם סבי. ככה היה לו תסביך כזה. אבא שלי, לא, אבא שלי התנגד לזה, למה? למה לאבא שלי יש שני אחים. אבא שלי אמר, מה האחים שלי? יכעסו עליי שהבן שלי מקבל והם לא? אבא שלי כל החיים הרגיש בושה מזה. שסבא שלי נפטר, סבתא שלי אמרה, מה שסבא ביקש זה מה שיהיה. סבי יקבל את הכל. אבא שלי בא ואומר לי, תגידי, זה בסדר? אמרתי לו, אבא. מה, אני בוחן את סבא לפי למי הוא נתן, מה? סבא שלי כל החיים שלי שהייתי, עשה בשבילי כל מה שהוא יכול. אם אחי סבי יקבל לבריאות, רק שאחרים לא ייפגעו. אבא שלי הלך לאחים שלו, אמר לאחותו ולאחיו, תקשיבו, מה סבי קיבל, אני מוכן שליש להשאיר לו שזה צד שלי, שני שליש לתת לכם, רק אל תיכסו, זה לא חלק שלי. אני מתחנן, בוא לא ניפרד, בגלל שלאבא שלנו היה תסביך כזה. לאבא שלנו היה כזה תסביך. הוא רצה, הוא אהב את השם סבי, הוא אמר מי שיקרא בשם סבי יקבל. ואמא שלי מאוד אהבה את השם רונן, נתנה רונן, הבטיחה בפעם השנייה נקרא סבי. ואני ברוך השם, ברוך השם, שמחתי. אבא שלי היה, התבייש. הוא בא לאחותו, אמר לה, תקשיבי, נגיד סתם דוגמה, סכום ככה, אני בכסף הזה, עשיתי את כל השיבה, את כל ההלוויה, את המצבה, את הכל, נשאר ככה, ממה שנשאר, אני מוכן גם לקחת על עצמי את כל ההוצאות, אבא שלי אמר, הכל לוקח על עצמי, רק לא ניפרד. מה הוא קיבל? סתם לצורך העניין, סתם אני אומר, 750, 250 אני בן, אתם שניים, 250 את, 250 אתה, ונשארים אחים. ממני, אל תיכסו על אבא. זה היה הרצון של אבא, תסביך של אבא. היה אדם טוב, אדם ישר והגון היה סבא שלי. ישר והגון פלס, לא היה חייב אגורה בחיים לאף אחד. היה שומע שסבתא שלי חייבת במכולת, 2 שקל, היה רב איתה, לא להיות חייב. אבל היה לו תסביך, השם שלי יקבל. אבא שלי לא רצה סכסוך עם האחים. הלך אמר להם, קחו, 250, 250, בוא נגמור את זה יפה. אמרו לו, לא, ויטליק, לא צריך. אבא ביקש. יש לי מישהו, באור יהודה. איזה אבא, השם עדי. מוטי, אתה הכי יודע, אחר כך אני אגיד לך גם מי, אתה הכי יודע איזה לב יש לאבא הזה. הוא עוזר לכל מי שהוא לא מכיר. למי שהוא לא מכיר הוא עוזר. אם אני פונה אליו הוא עוזר. הוא לא מכיר, למי? טוב, כשהבנת על מי נדבר? הוא עוזר. יש לו בן אחד שאמר לו, תקשיב, אני לא מחכה שתמות. אני יודע כמה יש לך, תחלק לי את החמישית שלי עכשיו.
אני רוצה את החמישית שלי עכשיו, תשלומים, מזומן, אני לא רוצה שתמות, אתה שתחיה כמה שאתה צריך לחיות. את הכסף של מה שמגיע לי בירושה אני רוצה עכשיו. אם לא, אני הופך את הבית. לא תראה אותי אצלך בחיים. על מה, רב, על מה, אחותי, על מה? על כסף? על מה שמשאירים כאן? על הבית שנשאר ואנחנו נקברים מתחת? על מה? על מה רבים? אומר המהרש"א, שהקדוש ברוך הוא מגלה ישרות האדם וניקיון כפיו של האדם רק על ידי מקרים כאלה של ממון. שמה מתגלה הבן אדם, ישר או עקום, אינטרסנט כפוי טובה, או שיש לו לב, הלוואי שלכולם יהיה. בתי משפט במדינת ישראל מלאים בתביעות של אחים טובים אחים. אתה יודע איזה אחים? אחים שהיו ביחד 40 שנה באותו שולחן. אחים שהיו ביחד באותו שולחן. אני התחננתי לאיזה אבא. התחננתי לפני 9 שנים. אני לא אשכח את היום הזה. הקדוש ברוך הוא הייתי בן 32. אני לא אשכח, הייתי בן 33 בערך. אני התחננתי לבן אדם שישב אצלי במשרד בתוך הבית. היה משרד למטה עוד. התחננתי אליו. התחננתי. אמרתי לו, כפרה עליך. תקשיב לי. אני עוד ילד צעיר, אבל תקשיב לי, אתה עכשיו גדול מני בכמעט פעמיים, תקשיב לי. היה חבר שלי כמו אח שלי. אמר לו, תקשיב, אני עד גיל 26 עברתי סיפורים עזועים, אבל אני כבר 7 שנים בתורה הזו, 2 כמעט דורש. אני אומר לך, מה ששמעתי בשבע שנים והשנתיים שאני דורש, סיפורים של הזיה, לא נרדם בלילה ממה שאנשים עוברים, מפחד מה יהיה מחר עם הילדים שלי ועם כולם, מה יהיה פה? תקשיב לי, כפרה עליך, אתה אח שלי, שמע לי. עכשיו, למה אמרתי לו, אני מכיר את ארבעת הילדים שלו, אני מכיר אותו. אני מכיר את 3 בנות שלו ואת הבן שלו, אני מכיר כי הוא חבר שלי, אני בן בית שלו. מוטי אליאס, ליאור, תקשיבו, אני התחננתי אליו, תומר. אביאל, תקשיב לי, אני התחננתי אליו במשרד שלי, הקדוש ברוך הוא ידי. אני התחננתי אליו. קח את הכסף שלך ושל אשתך לבריאות. התחננתי אליו במשרד, קח את הכסף שלך ואשתך, קח את הכסף. לך תהנה, תבלה, תקנה, תתפנק, תפסיק לעבוד. די, תקשיב לי. אתה בן 60 פלוס מינוס. עבדת כל החיים. חלס, אתה מגיל 14-15 עובד. חלס, קח את הכסף, קנה איזה בית, לא יודע מה תעשה, אל תקנה, תזכיר צימרים, שרוף את הכסף, תעשה לך חשבון עד 120, מה נשאר לי? תהנה מהכסף, אל תעבוד יותר. לך, תקשיב לי, תהנה מהכסף, תהנה מהחיים. לך, תשקיע בבני תורה, לך, תשקיע בעצמך. קנה לך בגדים, תפנק את אשתך, קנה לנכדים, תעזור לילדים עכשיו, שווה, אל תשאיר ירושה. מה אתה מדבר שטויות? הוא אמר לי, רונן, אתה מדבר שטויות, אחי. אמרתי לו, בסדר. כנראה שיש גם שטויות שאני מדבר, בסדר. לא, מה אנחנו... אני ואתה חברים כבר כמה שנים, 8-9 שנים, כן. אתה, אני מכיר אותך עוד שנה לפני שחזרת בתשובה, אנחנו, ואתה אח שלי, ולא, זה לא נכון מה שאתה אומר, מה פתאום? הוא השאיר 7-8 מיליון שקל. ושתי בתים. בשנת 2021, לפני 3 שנים הוא נפטר. קיבל דום לב. עד היום, הילדים בבתי משפט נלחמים. יש קבוצות בין האחים, זה נגד זה, זה בתוך זה נגד זה. אתם יודעים מי הרוויח מזה? עורכי דינים. איך אמר לי מישהו? מרבה ממון, מרבה דאגה. היה לי שיחה עם איזה מישהו שהתגרש לפני 3 שנים.
אמר לי, איזה כיף שהתגרשתי ולא לי בית משלי. אמרתי לו, למה? הייתה נלחמת בי עד היום. איזה כיף שאין מה להילחם, שילמנו שכירות כל החיים. ותכף שהיה לי בית. איזה מלחמות עולם על הבית, מי צריך את זה? כמה שזה נכון לפעמים? לצערי. תראו, לא באתי לתקן את העולם. גם לא באתי לסדר את הדברים בין אנשים, אני לא בורר. רק באתי להגיד לכם משהו אחד. אם אי פעם תתקלו למצב כזה, תעשו לי טובה. תחשבו על הגופה הזאת בקבר. כמה מסכנה היא, שהשאירה כאן בשביל מה? שנקה אותה עם לום ופטיש. איזה רוע יש בעולם היום, אביאל. איזה רוע החיים שלי. אנשים בשביל כסף דורכים אחד על השני, מוכרים אחד את השני, ונפרדים אחד מהשני. בשביל כסף מסריח. שעוד שנייה תשאיר אותו כאן ותיכנס לאדמה. על מה אתה נלחם? במי אתה נלחם? מרן החפץ חיים שנפטר השאיר צוואה עם ירושה אחת. את כל כספי לתת לבני תורה. למה? אמר, כי מי שמגיע לו יקבל. כמו שלי הגיע מתישהו קיבלתי, לילדים שלי מגיע יקבלו. לא צריך. מה ששלך תקבל. למה לקבל את זה במלחמות? למה לקבל את זה ביחס, בדם? למה לקבל ואז להקיא את זה? עכשיו יצאתי מהשיעור בתל אביב. עכשיו, מהר קודם. בא אליי בחור שאני מאוד אוהב אותו. אומר לי, דודה שלי השאירה לי צבא, ירושה, בית ועוד כסף. עכשיו פתאום, והוא אומר, לפני שנפטרה, היא אמרה לי, אני משאירה לך כי אתה היחיד שאהבת אותי, תמכת בי, אין לה ילדים. מה ידע לך, אדם אף אחד לא אכפת לו ממני, אף אחד לא בא לבקר אותי כמוך, אני יודע שאתה גם לא רוצה את הכסף שלי, אבל אני רוצה שזה יישאר לך החיים שלי. והוא קיבל. כל המשפחה של בעלה עכשיו פתאום אומרים, לא, גם לנו מגיע. הוא אומר, זה מלא, רבנו. הוא אומר, אמא שלי, מה אמרה לי? שאם לא תחלק את זה לאחים שלך, בין האחים שלך, אז אני אמחק אותך. אז היה, נכון? חבר'ה, זה מציאות. רגע, לא הבנתי. אם השאירו למישהו, למה הוא צריך לחלק? היום יש ילדים עובדים על ההורים, מחתימים אותם שהם לא בריאים בנפשם. הוא לוקח את אבא לעורך דין, מסריט אותו, מחתים אותו. מה זה? מה זה? בשביל כסף. אז מי שאומר לי, רבנו, מה עכשיו? מה אני עושה עם אח שלי? איזה אח זה? מה זה שאלה? מה אני עושה עם אח שלי? איזה אח עושה דבר כזה? לריב על כסף? הבן שלי הגדול התחתן יושב כאן. הבן שלי הקטן עובד בין לבין בעריכות אצלי, בשיעורים שלי. אתם יודעים מה? הוא שאל אותי ילד בן 16? אבא, אני יכול לעשר לאח שלי הגדול ליאור? אני יכול לתת לו מעשרות? אמרתי לו, חיים, ברור שכן. 1, 2, 3, 4 זה הסיבה שכן. אמר לי, אבא, כן, אני מעדיף לתת לליאור. אני מעדיף שלאח שלי יהיה יותר, או שיהיה לו, מאשר שאני אתן לאחרים זרים. כפרה עליך לידוש. אמת, ליאור? ילד בן 16 מעשר לאח שלו הגדול. אמר לי, אבא, ליאור התחתן, נשוי. לא יודע, אבא, לא קל להחזיק בית. מצחיק אותה כאילו עבר 40 שנה אל זה, אז זה... אתה אומר, לידוש, כבר נהיה גבר. או לפני כמה שנים היה לו קול כזה יפה כזה, צפצפון כזה, חמוד כזה. היום יש לו בוקר טוב של מלווה בריבית כזה. אבא בוקר טוב, אבא בוקר טוב. הילדים? הילדים שלי כל הזמן מחנך, כל הזמן מחנך אותם. תמיד תשאף של אח שלך יהיה. תראו, תראו איך הוא בוכה כפרה עליו. רגיש שלי, רגיש שלי. לב שלי, רגיש שלי. עם תורה אף עליך. בוא, בוא תנשיקה, בוא, בוא. בוא עליי, בוא, בוא עליי, בוא, איזה נשיקה קטנה, בוא, בוא עליי, בוא. איך אני חולה עליך? חיים שלי. זה צלצול של נוקיה 90.
זה צלצול של הטלפון שאתה זורק מקומה 17 והוא עדיין חי. אז זוכרים את הטלפון הזה, אתה צורק את זה למישהו, פתחת לו את הראש לשבועיים. כן, מה? עם הכיסוי של דגל אמריקה. אלה, טוב שלא, של תמונה של ביידן הפדופיל הזה. לכן, קהל קדוש, קהל קדוש ואהוב שלי, תל אביב האהובים שלי, אני לא באתי לחנך אף אחד. לא באתי לחנך שום אדם. אבל בבקשה ממכם, אל תלחמו עם אנשים, אל תיכנסו למלחמות בשביל כספים. תאמינו לי, אני אומר לכם, זה מכעיס, זה מרתיח, זה מעצבן, ויותר מהכל זה כואב. זה כואב שאין צדק. זה כואב מאוד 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 של הקבר של אבא, אנשים רבים. איך אמר לי מישהו לפני כמה שנים? הוא אומר, רבנו, אמא שלי עוד לא עבר שבעה. עוד לא עבר שבעה של אמא שלי. עוד לא עבר, אמר לי, רבנו, השם עדי שבעה, אנחנו ביום השישי. אנחנו בבית כנסת הייתי. הם, אתה יודעים, לפני שבת, מחזירים חולצה רגילה, מורידים את החולצה הקרועה, רק מוצא שמחזירים. אז אני לא ידעתי שנפטרה אמא שלו, עכשיו היה מתפלל איתי, אמר לי, רבנו, עוד לא שיבה, עוד לא נגמרה שיבה, רבנו. רק יום ראשון יוצאים. האחים כבר מסוכסכים, ביום השני זה הלך לישון שם, זה עשה שם, כבר לא עושים, מה זה? על מה? על מה? על מה? וואלה, אם יש לך, זה הכבוד שלך לשים את כל הכסף על השיבה של אבא שלך. הלוואי שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי, הלוואי, הלוואי. אחרי 120 שלהם בלבד, שאני אהיה בן 100. שאני, יהיה לי את כל האפשרות לעשות להורים שלי, את הכל מהכל. לא שאף אחד לא ישתתף איתי, יש, אין. עליי, הלוואי, זה זכות. הלוואי. על מה לריב? האם נתתי זה, אתה תיתן את זה, אתה משלם פחות, מה אתה תתן? מה, על מה לריב? על מה לריב? על הקבר של אבא להרביץ לו? מה, השתגענו? לא הבנתי, הכאב של אמא נפטרה, לא מספיק הכאב. אני רק במחשבה שההורים שלי אחרי 120 לא יהיו כאן, אני כבר לא נושם עם זה. הייתי בהלוויה שלשום. אבי ביקר קבר את אמא שלו. הדמעות לא פסקו לי מהמחשבה שיום אחד זה יהיה אחד ההורים שלי. אמרתי, אבא, רק אחרי 120, רק אחרי 120. למי יש כוח לריב שההורים נפטרו? למי יש זמן לזה? סימן שהלב שלך מונח בכסף שלהם, לא בהם. אז הסימן שאתה רצית את הכסף של אבא ואמא, לא את אבא ואמא. הרבה פתרונות יש, פשוט אנשים לא יודעים, לא באים לשאול חכמים. הם שואלים אנשים שאומרים להם, תביא לי אחוזים. זה קצת מצחיק, אבל זה עם הרבה דמעות. ליאור שלי מתפלל שלסופיה שלי כבר יהיה בית. וסופיה שלי אומרת, הלוואי ויהיה לי הסתמנות, אני אתן לליאור שלי בית. מה, כנו, אז מה? מה? ככה צריך להיות. אח צריך לרצות שלאח שלו יהיה. אח צריך לרצות שגם לאח שלו יהיה. אני לא בא עכשיו מתקן את העולם ואומר מי לא בסדר. יש גם חלק להורים שהם אשמים. אבל לצערי הרוב ההורים מה? מתמימות עושים דברים. הילדים, זה התפקיד שלכם עכשיו. תחס ומרחם על אבא שלך. אתה מה אכפת לך? מהקבר של אמא שלך? או ממה שאימא שלך השאירה מעל הקבר. כי אם מישהו מכה עד כדי כך את הקבר של אבא שלו, כדי להוציא את אבא שלו, כי בזכות שהוא הוציא את אבא שלו מהקבר, הוא ירוויח כסף, הוא ממזר. העולם נהיה הכל כסף, כסף. כמה השארת? למי השארת? אני לא אקרא על אבא שלי קדיש, הוא אומר לי. למה? כי לאח שלי הוא השאיר ככה ולי לא, ולאחותי ככה ולי לא. אתה לא מתבייש? חבר שלי פלוני הלך לפני 3 שנים. לפני 3 שנים הלך.
מיד אחרי, עוד מעט 3 שנים, מיד אחרי חג הסוכות נפטר מדום לב. עד היום, עד היום, אח ושלוש אחיות, בבתי משפט מלחמת עולם. תגידי, זה הגיוני? כולה כסף, תומר יצחק. הפכו את הכסף לאלוה. לכן אומרת הגמרא בסוף הימים, אתה תראה אויבי איש, אנשי ביתו. האויבים הכי גדולים יוצאים מהבית. תאמינו לי, אל תלחמו על זה. ההפך, גיליתם שיש אחד שהוא לא ישר, שהוא מוכן להקות את הקבר של אבא שלו, תדע לך, זה לא אח שלך יותר. תתרחק ממנו. תפוס מרחק. זהו, זה פיניטו, נגמר הסיפור שלו. יש לי סיפור כזה של אחד, שלפני 7-8 שנים גילה שהם היו 3 אחים, כן? 2 אחים ואחות. האחות הייתה בסדר, אח אחד, האח הקטן או האמצעי, נלחם באח הבכור ובאחות, והוא אמר לי, רבנו, אני הולך איתו מלחמת עולם. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני נשבע לך. הכסף שאני יוציא במלחמה הזאת, אני נשבע, אני נודר, זה הולך למה שתגיד לי. זיכוי הרבים, שיעורי תורה, לייבים, צילומים, מה לא אני אעשה עם זה? אני לא לוקח כסף אגורה אחת. שקל אחד לא רוצה. מה אבא, השאיר? אני אעשה מזה רק ממתקים, אני לא אתן לו. הוא אומר, אבל יותר מהכל הבנתי מי זה האח שלי הזה. לאח שלא מעניין כלום, מעניין אותו כסף. מה אני רוצה ממכם? אל תהיו בצד הזה. אף פעם. אף פעם אל תהיו בצד המכוער הזה, שרוצה לקבל את מה שלא ישירו או מה שלא מגיע. אף פעם אל תהיו בצד הזה. אף פעם אל תעשו אבון כזה פלילי חמור. לאחיו, לאבא ואמא בקבר. אל תהיו שם. סקנים אותם הורים. שמתהפכים, לא צריך להוציא אותם. הם כבר כל כך הפוכים ממה שעושים הילדים. אף פעם אל תלחמו על זה. תהיו וטרנים בזה. תנסו למגר את התופעה המגעילה הזו. כי גם להורים יש צד אשמה. גם להורים יש. גם להורים יש. אבא חכם אחרי השיעור הזה, אמא חכמה, מושיבים את הילדים, תקשיבו. הנה אני פותח בפניכם. לך עזרתי ככה, לך עזרתי ככה, לך עזרתי ככה. לא אכפת לי מה יש לך, מה אין לך. אני עזרתי לכולכם מה שאני יכול. נתתי לך לחתונה, נתתי לך לבית, מה שאני יכול נתתי. אני בעזרת השם יתברך, הנה אומר לכם, אני לא עושה חשבונות פה 1,000, פה 2,000. דבר איתכם על דברים מוצקים, כן, בית, זה, עזרתי לכם, לכולכם עזרתי, כן. לך הבאתי 800, לך הבאתי 1,200,000, לך הבאתי לא יודע מה. זה מה שהבאתי לכם. הנה אני אומר לכם, כרגע אם אני אפטר היום בלילה, לא יקום מחר בבוקר. הנה אני אומר לכם, אני מחלק לך ככה, לך ככה, לככה, ככה. וזה אומר, כל עוד חייתי, אתה תקבל שווה בשווה ממני. אתה שווה, הוא שווה והוא שווה. שלא יהיה כעס, לא תשאלו למה. הנה אני אומר לכם, זה קיבל ככה, זה קיבל ככה, זה קיבל ככה. אני החלטתי, אני יכול עכשיו להפריש לך שיהיה שווה בשווה ביניכם, שכולם יקבלו שווה. אני אפטר, לא יהיה הבדל. הנה אני אומר לכם, לא יהיה מלחמות. אני מציע לכל אבא ואמא, שבו עם הילדים, תגידו להם. יש לי, אין לי, מה נתתי, מה לא נתתי, מה אני יכול. תמנעו את המלחמה שתבוא אחרי שתיקברו. כי כזו מלחמה תהיה, שהם יוציאו אתכם מהקבר. זה שיעור גם להורים. למגר את התופעה המגעילה הזאת. למגר. כי גם להם יש מקום שהם משאירים סכסוכים בין הילדים. ילד מרגיש, אותי יבוא פחות. אני קיבלתי פחות. אולי עבדו על אבא. מה אתה עושה את זה? אבא, אתה סחי? אתה ראש עכשיו צלול? אתה בריא? הלאה, שב תגיד להם. במיוחד שאתה יודע שיש לך קצת ילדים בעייתיים, או קצת חסרים, שב איתם.
אבא חכם מזהה, זה הבן הזה תמיד נותן לי, תמיד קונה לי, תמיד פנק אותי, זה תמיד צריך אותי. אבא חכם מזהה, איפה התמונה? זה לא בעייתי אצלי, זה ההפך, זה משפיע עליי שפע, זה קונה לי, זה מחפש פנק אותי, זה לא יבוא ממנו הבעיות. אבל אבא, מה תמיד רוצה להגיד לעצמו? כל הילדים שלי בסדר. אצלי כולם טובים. לא כפרה לך, לא כולם טובים. בכל משפחה יש גם עשיו וגם יעקב. לא יעזור. אבא חכם יודע את הנגעים הרעים. יש הורים לא, מטטים מתחת השולחן. בסוף יוצא חולדה. אסור לטטות. הלאה, אתה בעייתי אצלי, אתה לא תגיד לו. אתה ככה קיבלת הוג... שב. לא, רוצים לקוס עליי, קסו עליי עכשיו. רוצים לריב? זה הזמן לריב שאני חי. רוצים להתווכח? מולי. לא אחרי המאה ועשרים שלי. כמה חוכמה צריך בזה? כמה זהירות צריך בזה? כי היום רוב המלחמות זה על ירושות וצבאות. וזה לא מלחמות רגילות. זה מלחמות עקובות מדם. זה סכסוכים של אנשים לדורי דורות. תומר יצחק. זה אנשים לבריאות שהיו אוהבים בני דודים חברים. והיום זה בני דודים אויבים. כמה צריך להיזהר בזה? אז אתם תמיד תביאו מהצד של מבטרים, לא נלחמים, לא רוצים את מה שלא שייך לכם. מה שלא מגיע לכם אל תבקשו. אל תיגעו מה שלא שייך לכם. אל תיקחו מה שלא נתנו לכם. אל תהנו מה שלא שלכם. אל תהיו חמדנים. אל תהיו גברת חמדה. קהל קדוש תל אביב, אולי לא לכולכם זה מדבר, אולי לא לצעירים שפה יושבים, הצעירות. אבל יום אחד זה מגיע לכולם הביתה. לצערי, כמעט בכל בית בישראל, שנפטר אבא, נפטרת אמא. יש היום אחד הקרבות הכי מכוערים שיש בבית המשפט. זה אמא שנפטרה והשאירה צבעה שכל ילדיה, שלושת ילדיה ירשו את הממון שלה. והיא כנראה טעתה באיזה נוסח, לא הבנתי שמי שסיפר לי יעבדו חעמים אביאל. ועכשיו הילדים הולכים ונלחמים באבא להוציא את אבא מהבית. בזמן שאבא חי. כי האמא הכניסה כמה דברים ואמרה וכתבה, מטוב ליבה, בלי ידיעת האבא. ועכשיו הם כאילו מגלים שהאמא ואמא וזה, ורוצים לעשות מהלך דרך בית משפט להוציא את אבא מהבית. נלחמים להוציא אבא מהבית. אבא חי. אנשים כאלה, למחוק אותם. לכן כמה צריך להפעיל חוכמה, גם מצד ההורים, גם מצד הילדים. להפעיל חוכמה, כי המלחמות האלה, זה מלחמות לדורי דורות. מלחמות מיותרות. ומלחמות, מלחמות אחים. אנשים רואים מלחמת אחים באיילון. זה שום דבר. המלחמות הכי גדולות זה בתי משפט בבית. ענייני משפחה. ממונות, ירושות, צבאות. מלחמות מכוערות. אתה רואה שני אחים, על הדוכן. זה מכפיש את האח, וזה קורה בשמות לאח, וזה מאשים את האח, וזה יורד על האח, ואתה אומר, יצאו מאותה בטן. אתה שואל אותם שאלה אחת. אתם כל החיים ככה? אומר לך, עד לפני שאבא נפטר, היינו נלחמים מי יזמין אחד את השני הביתה. תיזהרו מזה. אל תהיו חלק מהמלחמות המחרות האלה. והלוואי שבשיעור הזה הצלנו כמה אנשים מזה. הלוואי בזכות השיעור הזה הצלנו הרבה אנשים מזה. אני רוצה פה בבית הזה, בבית כנסת הזה, במקום המקודש הזה, אני רוצה להגיד תודה, תודה, תודה רבה לענת היקרה, לענת הצדיקה. תודה רבה, רבה, רבה. אני רוצה להגיד לכל המשפחה היקרה, תודה רבה, תודה שהזמנתם אותי. ומי שרוצה אחרי השיעור לקחת את תכלית השיעור, דבר אחד תעשו. אם אתם יודעים שאתם חלק מהמלחמות האלה, בעל כורחכם, מיוזמתכם, מיוזמת אחרים מולכם, תנסו להיות גיבורים ואמיצים, להרים ידיים, לעזוב את הכלים הקשים,
ולהגיד, אני עוזב, אני מוותר. את אבא ואמא מהקבר, אני לא מוציא יותר. כי אין צער גדול יותר להורים, אחרי שהם עוזבים, שהילדים שלהם חווים ועוברים מלחמת אחים. אם מגיע לנו, נקבל. ואם לא שלנו, שלא נהנה מה שלא שייך לנו. כי אם תהנו מה שלא שייך לכם, אתם תקיעו את זה ותשלמו כל ימי חייכם. גזלנים, שלא נהיה. במיוחד לא על חשבון קבר ההורים. במיוחד הורים טובים, ששאפו לאחדות בחיים. זה לא הזמן למלחמת אחים. תל אביב היקרים, אני מודה לכם מכל ליבי על השיעור הזה. אני מודה לכם שהייתם כאן איתי, שישבתם, שמעתם אותי בעוד שיעור, בעוד נושא. אני מקווה שזה דיבר למעט אנשים. הלוואי לא לרובכם או כולכם. הלוואי שלא דיברתי לאף אחד וכולכם חושבים שזה הזיה וזה לא קיים. הלוואי שאתם בעולם אחר ממה שאני מכיר. שמלחמות כאלה קיימים רק אצל הגויים או רק אצל החיות. אבל אני אחדש לכם. לא אצל הגויים ולא אצל הבהמות וגם לא החיות. אין כאלה מלחמות. אצלנו לצערי במדינת ישראל, מדינת היהודים, בתי משפט מלאים במלחמות אחים. בושה וחרפה. בושה. זה שלטים שתרסים עליהם בושה. עם חרפה. קהל קדוש, תודה שהייתם בשיעור שלי. השם יברך את כולכם בכל הברכות שכתובות בתורה, אמן. שלושה דברים לפני שנצא ואקרא את כל ההקדשות שיש כאן. שלושה דברים חשובים. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב נמצא בעיר תל אביב, ואני נמצא בעיר תל אביב לפחות פעם בשבוע, שכונת התקווה, חולון, איפה לא, בת ים. ברביעי לרביעי, יום חמישי, שכונת התקווה, בשעה 8:30. אבל מי שרוצה לדעת מתי אני אולי מחר בהפתעה יהיה שוב בעיר, מחרתיים, מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה, פשוט, תוציאו טלפון דקה אחת. אתה כבר עוקב? לא, אז לא שלחת נכון. תוציאו טלפון, תשמרו את המספר בזיכרון, אחרי ששמרתם את המספר, פשוט שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. ואז יצרפו אתכם ותהיו מצורפים לעדכונים. המספר להצטרפות 050-050-63-222-63. אני אחזור. 050-63-222-63. בסדר? אני אחזור שוב. כן? בסדר, יש פה אנשים לא סיימו 12 שנות לימוד. 050-63-222-63. שש, זה שש? ככה זה השש? וככה זה השלוש, משהו כזה, כמו מזלג, בסדר? שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, צרפו אתכם. דבר שני, מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה, זה המספר להזמנת שיעור תורה. לכל נושא שהתבקש, לכל עיר שהתבקש להגיע, ולכל הקדשה שהתבקש להקדיש בעזרת השם. דבר אחרון, תכף אני מקריא את כל ההקדשות. אני רוצה להגיד לכם, לקהל הקדוש שכאן, אני מודה לכם שהייתם איתי, שנשארתם, שמעתם. תודה שאתם קיימים, אני אוהב אתכם. בלעדיכם, מה אני שווה? תודה רבה לכם. תודה למשפחה. תודה רבה רבה רבה. תודה, תודה, תודה למשפחת בידני שהזמינה אותי לכאן היום. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת יקירנו ואהובנו הצדיק סבא מנצור, שהיום זה יום האזכרה שלו, מנצור בן שלום. אביני, אביני, אני בלי משקפיים. אבינו וסבנו היקר הצדיק צדוק בן מנצור, לשמת אמנו הצדיקה ברכה בת גאולה, שהיום זה 3 חודשים לפטירתה, ו שהם היו עמודי התווך של הבית כנסת ושל הבית, ולרבנו הצדיק רבי שמעון חירארי, זכותו תגן עלינו, אמן. לילוי נשמת דוד בן מרים, תודה, ברכה והצלחה, בריאות, פרנסה טובה, חיים טובים.
לכל בני משפחת בידני שתרמו לערב הקדוש הזה, הכינו ותרחו למשפחת סלימן המורחבת, עופר, ציפורה ויוז'י, שחר ותמר ישעיה והילדים, נופר ונראל, שוני, מזל, ברכה והצלחה, אני בלי משקפיים. באמא שלכם ככה כותבים? אביאל צדוק ואורטל, לזרע בר קיימא, משה בן ברכה, זיווג הגון וזרע של קיימא, גיורא כותבים א' לדעתי. גיורא, בת בלבלוריה, זיווג הגון. באמא שלכם, בואו תקראו, תראו שזה לא. יהודית בת אילנה, זיווג הגון. משה בן אהוב, הבריאות והצלחה, הבריאות איתנה, אליעזר בן ברכה. להצלחת חיילים שיחזרו לשלום לביתם, והחטופים והשבויים שיחזרו בעזרת השם במהרה. בריאים ושלמים ישובו במהרה. ושישכון שלום בינינו, במשפחתנו, בארצנו. בינינו מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בנה תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, זדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.